אנחנו פותחים בפרשה שמעסיקה את התקשורת, מעסיקה גם את הפוליטיקאים. חבר הכנסת יהודה גליק מהליכוד, שלום לך. שלום וברכה, יום של הארת פנים לך ולכולם, כן. טוב, תכף נשמע. הפרשה, אני מבין, הכוונה שהכוונה יוסף ואחיו, משה רבנו, על מה זה הפרשה? כן, פרשת השבוע של אז וגם היום, יניר קוזין, אור ישראלי, שלום גם לכם. שלום, שלום. אור, נתחיל איתך עם ישיבת הממשלה, או יותר נכון, דברים שאומר נתניהו בדלתות סגורות, ודברים שאינו אומר בישיבת הממשלה, או בחלק הפתוח של ישיבת הממשלה. בדיוק, בישיבת הממשלה נתניהו כלל לא התייחס לאותן חקירות בעניינו, אבל לפני זה בישיבת שרי הליכוד הוא טען שיש פה הדלפות מגמתיות שנועדות לשבש את דעת הציבור. הוא גם התייחס להפגנה אמש של, שהוא קרא לזה תהלוכות השמאל, אומר להם אל תמהרו לחגוג. זה מה שנתניהו מדבר בישיבת שרי הליכוד. נזכיר שהבוקר מישהו משרי הליכוד גם שואל אותו הדלפות מגמתיות, של מי ההדלפות, למה הן מגמתיות, מי מוביל אותם, מי עומד מאחוריהם? לא שידוע לנו מההדלפות שהיו מתוך אותה ישיבה. זה לא היה תדרוך מסודר? השר ארדן, לא היה תדרוך לעיתונאים, זה היה ממש ישיבה סגורה, אבל השר ארדן התייחס בגלי צהל הבוקר, לדעתי בפעם הראשונה, והוא אומר שהוא עם ראש הממשלה בסיפור הזה, זה לא נעים להנהגת הליכוד, כל מה שנשמע, אבל הוא מקווה, כך הוא אומר, שיהיה בסדר. נוני מוזס נחקר לפני כמה שעות, זו. בשעה זו, אני הוא הגיע. אני חושב שעדיין הוא נחקר. כן, הוא הגיע ללאב 433. נזכיר שגם נתניהו צפוי ביום רביעי להיחקר, ושלדון אדלסון לתת עדות כבר מחר. גם בנו של נתניהו, יאיר, צפוי לתת עדות בפרשה אחרת, בפרשת אלף, כל המתנות עם ארנון מילצ'ן. בקיצור, יהיה שבוע מאוד מעניין. כן. יש גם את העניין הקטן הזה של ועידת פריז, אבל נשאיר אותו להמשך. בכל זאת, אני רוצה לשאול אותך באשר לתגובות בתוך המערכת הפוליטית. מתברר שזה לא רק נתניהו, לפי הציטוטים שהביא גיא פלג במהלך סוף השבוע, אז יש עוד אנשים מעורבים במעגל הרחב יותר. נוני מוזס, לפי הציטוטים, לפחות מזכיר את איתן כבל נכון. בצורה מפורשת, חבר הכנסת איתן כבל, שגם התייחס לעניין הזה, ויש עוד כאלה ששומרים על שתיקה רועמת. כן, זה בדיוק, אנחנו מדברים על מי הגיב, גם חשוב לומר מי עדיין לא הגיב, ולא התייחס כמעט בכלל לפרשה, והשתיקה הרועמת ביותר אולי היא של יושב ראש יש עתיד, חבר הכנסת יאיר לפיד, שטרם התייחס בקולו לאנשים שנמצאים בתוך הפרשה, פרט למה קרה לנו ומה עבר עלינו, בלי, לא לנוני מוזס ולא לראש הממשלה נתניהו בפרשה הזאת, ואנחנו עדיין מקווים, יכול להיות שמחר בישיבות עשייה זאת תהיה ההזדמנות שלו. בוא נגיד ככה, בשבוע שעבר הוא לא התייחס. נכון. נוני מוזס היה מעסיק שלו, היה שיר, הוא עבד בידיעות אחרונות, היה בעל טור. סיטואציה לא פשוטה, חייבים לומר, סיטואציה לא פשוטה. ארנון מילצ'ן גם היה מעסיק של יאיר לפיד בעבר. סיטואציה לא פשוטה ללפיד, אבל מבן אדם שהוא נמצא כל כך גבוה בסקרים, ומצפים שהוא יהיה באמת הדמות הציבורית, יכול להיות מספר אחת אחרי הבחירות מתי שהם לא יהיו, מצפים גם שיגיד איזה דבר אחד או שניים על אחת הפרשות אולי המטלטלות ביותר ביחסי הון, שלטון ועיתון. מי שמגיבים בצורה ככה, גם שכלפיהם יש ביקורת, חברת הכנסת סתיו שפיר כתבה פוסט מאוד ארוך לקראת ההפגנה האמש של הפגנת השמאל, והיא כתבה הרבה מאוד דברים, בעיקר הייתה התייחסות לראש הממשלה, המבקרים שלה אומרים, זה בגלל שהיא מקבלת ליטוף מידיעות אחרונות, והזכרת את חבר הכנסת איתן כבל. כל העיתונות הפכה להיות פינת הליטוף, זה דבר נורא. כן, זה היה באמת, תראי, התקשורת יש מדור כזה אגב בעיתון הארץ, תכף נשאל את יהודה גליק על עיתון הארץ, אבל יש שם פינת הליטוף, זה מופיע במוסף סוף השבוע. זה חייב לומר, בתוך היחסים האלה כמובן שגם התקשורת לא יוצאת כאן טוב, ונוצר גם איזשהו נזק. הזכרנו את חבר הכנסת איתן כבל, יוזם חוק ישראל היום. הוא נתן עדות כבר בפרשה הזאת. כמובן שאנחנו יכולים להבין גם מהתמלילים שחשף אמש גיא פלג, וגם בכלל האם הופעל עליו איזשהו לחץ מצד ידיעות אחרונות כדי בעצם לקדם את החוק, כי שמענו בתמלילים לפחות, ככה הבנו בתמלילים, שהיה ניסיון להפוך, לעשות איזשהו חוק אחר, ונתניהו היה צריך להביא חבר כנסת אחר שיתמוך, וכמובן הרבה שמות קופצים שם, גם יריב לוין בתוך התמלילים הללו. אז בואו נשמע את חבר הכנסת איתן כבל מתייחס לראשונה לדברים האלה בקולו. תמורה? מישהו יכול לבוא ולומר שאני לקחתי משהו מנוני בתמורה? הרי אני שוב חוזר ואומר, הובלתי את החוק, לא הכרתי אותו. הייתי במלחמת עולם ובמאבק איתנים מול ידיעות אחרונות. אז מה רצו אחרי שהתחילו לכתוב עליי כל מיני דרך אגב? מעולם גם לא נכתבה עליי איזו כתבה, בסך הכל איזה אזכורים כאלה ואחרים.
כן, אז מסתבר שהתקשורת לא עובדת כנראה עדיין אצל אף אחד למרות כל הניסיון, וחבר הכנסת איתן כבל אומר, דיברתי עם אנשים, אבל בטח לא נוני מוזס הוא זה שאמר לי לקדם את חוק ישראל. כן, זה מעניין, כי זו גרסה מול גרסה. הציטוטים של נוני מוזס הם כאלה, כאילו הוא מפעיל את איתן כבל, וכאילו הוא זה שמעודד אותו לקדם את החוק, את חוק ישראל. ושצריך להביא חבר כנסת מהצד השני, שבעצם כביכול יביא איזושהי הצעה, ואז הגיעו לפשרה, ככה אנחנו מבינים מתוך התמלילים, ובאמת כל מה שנותר לומר זה לחכות לפרק הבא. חבר הכנסת יהודה גליק, אתה התארחת אתמול במוצאי שבת תרבות, או איך שלא קוראים לדבר הזה. ערב של שיח תרבותי. ערב של שיח תרבותי, בשונה משבת תרבות. רעיון עם העיתונאית החביבה והבאמת מרתקת וחלוצה, עמליה דואק. כן. טוב, יפה שאתה מפרגן לעיתונאים בימים אלה, זה לא דבר מובן מאליו. וגם לעיתונאיות. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, וגם אתה זוכר את השם שלה, שזה גם יפה. כי יש כאלה שלא לגמרי זוכרים. ואתה מספר לשם שעמוס שוקן, המול של עיתון הארץ, קבע איתך פגישה, נפגשת איתו על מנת לקדם את עסקי העיתון, בכל הנוגע לחוק שהיה אמור לפגוע בפרסום הודעות של הממשלה בעיתון שלו וגם בעיתונים אחרים. אז בוא רק ברשותך משפט אחד של הקדמה. אין לי שמץ של מושג. כלום בפרשה הזאת, לא ידיעות אחרונות, לא ראש הממשלה נתניהו, לא הארץ, אין לי שמץ של מושג. ודבר שני, אני נותן אמון מלא בכל גורמי החוק שכרגע חוקרים, הן במשטרה, הן בפרקליטות, ואף אחד מהם לא פועל ממניעים פוליטיים. אני מאמין שאם כולם עושים עבודתם, נאמנה. ומי שאינטרס, רגע, אבל ראש הממשלה אמר שיש פה הדלפות מגמתיות, אז למי מדליף ומה המגמה? אני לא מדליף. לא יודע, אין לי מושג, לא, אין לי שם משהו, לא יודע. תראה, מצוי בידי המשטרה, המידע מצוי בידי אנשי לא הפרקליטות. המידע מגיע אלינו. ונתניהו מאשים מישהו. המידע אתה מגיע, יודע לנקוב בשמו? המידע מגיע אלינו באמצעות התקשורת. וכל אחד מכלי התקשורת מדגיש את הצדדים שהוא רוצה להדגיש. אז כולם פה אינטרסנטים כפי שהתקשורת פועלת, וכך דרכה, כמו שכולנו פועלים, אבל... אבל אתה מקבל את מה שנתניהו אומר, שפה מדובר בהדלפות מגמתיות שנועדו, מה, לפגוע בו? תראי, כולנו יודעים שכל התקשורת עובדת במה שנקרא כך ותן, תן וכך. כל אחד מהתקשורת רוצה להשיג איזשהו סיפור, אז כדי להשיג סיפור הוא צריך לפרגן למקור שלו. אנחנו הזמנו אותך בלי כך ובלי תן. בדיוק, נכון, אני מסכים, נכון. אני אגב, אין לי גם אף טענה לתקשורת, לאורך כל השנים כתבו עליי דברים טובים ושליליים, ואני חושב שבסך הכל זה, כולם היו עניינים, גם הביקורת וגם הפרגון. אבל אתה יכול לשים את ההבדל במקרה הנוכחי, כמובן לכאורה, שזה לא מקרה קלאסי של... תן וכך, כלומר, תן לי סיפור, ואולי אם יהיה לך איזשהו משהו שקרוב ללבך, אנחנו נפרסם את זה, שזה אולי תן וכך, אתה יודע, על הגבול האפור. פה מדובר על שינוי חקיקה במדינת ישראל, לכאורה, תמורת... הכל לכאורה של לכאורה. לא, אבל צריך לשים פה את ההבדל בעניין הזה. אני לא מספיק בקי בפרטים. לא, אבל אתה אומר, יש יחסי תן וכך בין העיתונות, וזה תמיד היה, ויש אינטרסנטים וכן הלאה. פה אנחנו מדברים על משהו אחר לגמרי. יכול להיות. יכול להיות. בכל אופן, אבל בוא נחזור, אני סיפרתי אתמול. לפני זה, אני בכל זאת רוצה להתעכב. כשראש הממשלה אומר שיש נגדו קמפיין שנועד לפגוע בו, אתה מקבל את הניתוח שלו? אני בזמנו גם ביקרתי את ראש הממשלה כשהוא מתח ביקורת חריפה, הן על אילנה דיין והן על רביד לוקר. יחד עם זאת, אני משוכנע שבמאבק בין תקשורת לבין בנימין נתניהו, בהחלט יש לא פעם ולא פעמיים מקרים שבו התקשורת מנסה להיכנס פה. אבל מה שכן חשוב לדעת, שהציבור בסך הכל הוא ביקורתי. הראיה שלמרות כל מסעות התקשורת נגד ראש הממשלה נתניהו, בשתי הפעמים הבחירות האחרונות, הוא ניצח. כלומר, הציבור, כשהוא קורא קטע עיתון, הוא לא מתייחס אליו כאילו הוא תנך. הוא בוטק אותו, הוא יודע שיש פה אינטרסים כתובים פה. ולכן, הציבור מספיק, אני מאמין בציבור. אבל גם אתה דבק בדוקטרינה שאומרת שכאילו התקשורת היא עוד מפלגה אחת שמתמודדת בבחירות לכנסת, ולכן יש פה מאזן אימה בין ראש הממשלה והליכוד לבין התקשורת. אל תכניסי לי מיני בפה. לכל עיתון יש אינטרסים, לכל עיתונאי יש אינטרסים, וכשעיתונאי כותב ידיעה,
הוא מנסה להיות אובייקטיבי, אבל אין מה לעשות, הוא סובייקטיבי. הרי כשאני בא הביתה ואשתי באה עם הביתה מאירוע בר מצווה, כל אחד מאיתנו מספר דיווח אחר, כיוון שכל אחד מאיתנו יש דברים שיותר מושכים אותו, ולכן התקשורת, ומישהו לא יודע שהארץ ומקור ראשון לא חושבים אותו דבר, וידיעות אחרונות לא מסכים עם כל מילה שבנימין נתניהו אומר, זה סוד. אז כלומר, יש פה... רגע, אבל אני רוצה לחזור... לכולם יש איזה שהם מגמות ואינטרסים. לאותה פגישה שהייתה לך עם עמוס שוקן. אני תקופה קצרה... האם הופעת בארץ בפינת הליטוף של מוסף הארץ? לא, תקופה... מה שסיפרתי, שאלה אותי עמליה אתמול, במסגרת הרעיון, היא שאלה אותי כל מיני שאלות על הפרשה, ואז היא אמרה לי, תגיד לי, ואתה פעם נפגשת עם איזה מול? אמרתי לה, כן. תקופה קצרה, לאחר שנכנסתי לכנסת, הזמין אותי, התקשר אליי עמוס שוקן, ביקש ממני לסור למשרדו, רוצה לדבר איתי פגישת הכירות. הגעתי אליו לפגישת הכירות, שתחקר אותי על עמדותיי, המדיניות וכולי. תחקר אותך? מה זאת אומרת? דיבר, לא, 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 תחקר אותך זה... לא, סליחה, זה... דיברנו וסיפרתי לו את עמדותיי הפוליטיות וניסיתי לשכנע אותו שאני ודאי צודק ואנחנו כמובן... תשנה את הקו של עיתון הארץ. לא, לא, לא עסקנו בקו של עיתון הארץ, דיברנו כבני אדם. לקראת באמצע הפגישה הוא אמר, תשמע, האמת היא שזימנתי אותך כי רציתי להסב את תשומת לבך למשהו שהולך לקרות בקרוב בכנסת, שהולך לפגוע בנו פגיעה קשה. הוא אמר לי שזה יפגע בכל העיתונות הכתובה, אבל בארץ יותר מכולם. והוא דיבר על זה שהולכים בעצם להעביר פרסומות של מכרזים וכולי, לפעם לא, במקום... לא, לא, לחייב, לא לחייב את משרדי הממשלה לפרסם, לפרסם דווקא בעיתונות הכתובה, אלא כן, גם בפלטפורמות אחרות. מבחינתו זה היה מכת מוות. הוא דיבר איתי בעריכות, הוא ביקש ממני שאם אני אהיה חבר ועדת, עוד לא יודעת, אתה אפילו איזה ועדות אני אהיה. הוא אומר, אם אתה תהיה חבר ועדת הכספים, אנחנו נסדר כאן לדקק לעזרתך. אמרתי לו שאני אבחן את העניינים באופן ענייני, שיעדע אותי כשזה יבוא לידי יישום מציאותי. בסופו של דבר, אני לא חבר ועדת הכספים, ולכן לא קרה עם זה כלום. בטוויטר ראיתי שכתבת, שאתה הבנת שהוא יוכל לפנק אותך ב... אז את לא ראית שאני כתבתי, את ראית מישהו שכתב איזשהו פרשנות על משהו שהוא קרה שהיה אתמול שם. לא, זה מה שהבנת ממנו. לא, הבטיח לך. הוא לא הבטיח לי דבר, ואני אמרתי את זה גם אתמול בערב וגם אמרתי את זה הבוקר בגלי צהל. הוא לא הבטיח לי דבר, אבל כן, וזה הדבר הכי נחמד, הכי נורמלי וטבעי, כשאני נפגש. גם כשאני יושב פה עם לוביסטים בכנסת. אנחנו עושים רושם אחד על השני, אתה פוגש בן אדם, אתה יוצא מתוך הנחה שהוא כשיצא החוצה, הוא יצא לו רושם טוב עליך, ואולי, מי יודע, יום אחד תרוויח מזה, אולי נדמה לי שבאיזשהו מקום, זה הכי טבעי שבעולם, כשאני יושב עם בן אדם, ואנחנו עושים רושם אחד על השני, אז אתה אומר, אולי יכול להיות שמחר הוא יכתוב עליי, אתה יודעת מה? לא בטוח. מה כתבו עליך מאז בעיתון הארץ? אני אגיד לך את האמת, את לא תאמיני לי, אבל... שאתה לא קורא הארץ? כי... לא, אני דווקא קורא, אני קורא, אוקיי. אבל אני לא בודק אחרי כל מה שכותבים עליי. אני באמת לא עוקב אחרי מה שכותבים עליי, אני בקשר טוב עם חלק מכתבי הארץ, אפילו אני מעריך אותם. יש שרים בכירים שטוענים בתוקף שהם לא פותחים עיתון ולא קוראים, אבל הם יודעים כל מה שכתוב. לא, אני גם קורא עיתון, האמת היא שבאמת בזמן האחרון אני עובר על העיתונים באמת הרבה יותר באמצעות ה... הכישורים של הטוויטר, אני דווקא קורא לא מעט, אני חושב שלא מעט ממאמרים שמתפרסמים בארץ, אבל אני לא בודק מה כתבו עליי. ואיך הדיווחים עליך בעיתון הארץ? לא יודע, אני לא... אני מניח שבדברים שהם מסכימים איתי, הם מסכימים איתי, בדברים שהם תוקפים אותי, הם תוקפים. אני יוצא מתוך הנחה שיש להם מגמה, ומה שמתיישר לפי המגמה הזאת הם מברכים. ומה שלא, לא, תראה, אני בידידות רבה עם ידידנו ברק רביד, שהוא עיתונאי בעיתון הארץ, והוא עיתונאי בעלי דעות מדיניות שונות בתכלית ממני, אבל אנחנו בידידות, ואני מניח שכשאני אבוא ויאמר לו שהיום הוועידה בפריז היא ועידת סרק, אז הוא לא יאהב את זה, והוא ירצה שיהיה פה שתי מדינות לשתי עמים. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, הצעת החוק הזאת קודמה? הצעת החוק שנוגעת לפרסום ב... האמת היא, אין לי מושג. אין לי מושג ירוק, לא התעסקתי בזה, לא התעניינתי בזה. התחומים, טווח התחומים שאני מתעסק בהם פה בכנסת, לא עוסק בעניינים הכלכליים, ולכן באמת אני, אין לי שמץ של מושג. זה בזבז עליך זמן. לא, למה? כשאנחנו מדברים עם בני אדם, אנחנו, אתה יודע, דווקא כאישה, אתה יודע, אתה מזכיר לי, אומרים... מה זה דווקא מאישה? אומרים שהאישה באה הביתה, הם מספר... איפה זה דווקא? לא הבנתי. אני מזמין אותך לקרוא נשים מנוגה וגברים ממאדים, האישה באה מספרת, ואז הבעל שואל, נו, ומה הפואנטה? הפואנטה שאנחנו רוצים לדבר. בני אדם רוצים לדבר, אפילו גברים. טוב, זה יפה שחברי כנסת מתחברים לצד הנשי שלהם, זה תמיד משמח אותי, אבל... אני חושב שבהחלט יש, אני למדתי, לא מעט, אני לא מכיר אנשים מושלמים בעולם חוץ מאשתי, ובאמת אני למדתי מאשתי המון, וגם את הדבר הזה, את היכולת ליהנות מעצם הדיבור,
האנושי. אז, אז בעצם, כי ככה אני הבנתי, ויכול להיות שגם אורית, שבעצם כשנשאלת על הפרשה, אז שאלו אותך אם נפגשת עם מולים, וקפצה לך בעצם הפגישה הזאת, אתה קושר בין הפגישה שלך עם מול הארץ שוקל, לבין הפגישה לכאורה של נתניהו ומוזס? אחרי שיצאתי, ראיתי בטוויטר שאני נכנסתי את עצמי למלחמת גוג ומגוג. האם לדעתך הדברים שקולים? לא, לא, אני לא, לא, ממש לא, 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 לא שם. שאלה אותי אם נפגשתי עם מול, אמרתי, נפגשתי עם מול, סיפרתי מה שהיה. ממש לא, לא ידעתי לאיזה גובה הרעיות אני נכנס. עכשיו רק כדי להשלים עוד איזושהי פינה אחת קטנה, כשנתניהו דיבר על כך שהוא צריך להתייעץ עם הג'ינג'י, לא התכוון אליך, נכון? אני לא אהבתי שהוא אמר שהוא צריך להתייעץ עם ג'ינג'י, זה נורא כיף לי שמדברים עם הג'ינג'ים. כן. ומה שכן, אני לא קראתי... הג'ינג'י יצטרך להיחקר, אני חושב שזה החלק הפחות נחמד, או למסור עדות. עברתי חקירות ומסרתי עדויות, לא מתים מזה. מתים, אפילו מדברים יותר קשים לא מתים, כידוע לך. נכון. אבל אני כן יכול לומר שעברתי על כל הציטוטים שציטטו השבוע בכל הפרשה הזאת, אבל במשפט אחד אני יכול להסכים. היה כתוב שם שנוני אמר לו, תשמע, אתה רוצה להיות ראש הממשלה, אתה משוגע, בסדר, זה מה שאתה רוצה, לבריאות. אני באמת חושב ש... לא, זה לא היה ציטוט המלא, משהו, אני אף פעם לא... אני יכול להיות המשוגע, להיות הממשלה, אז שיהיה. אז אני לא יודע, תשמע, אני באמת חושב שראש הממשלה עובד, קורע את עצמו, ובאמת הרבה פעמים, לא מעט פעמים, זה עבודה כפויה טובה, למרות שיש הרבה אנשים שרוצים את התפקיד הזה, זה מוזר לי. זה בדיוק רציתי לדבר איתך. כן, גונב לאוזניך ניסיונות... שיש עוד כמה שרוצים. לא, לא, הניסיונות, אולי ההידברות הפנים-ליכודית, אולי גם בתוך הקואליציה, על כך שצריך להכין, להתכונן ליום שאחרי, ולהתכונן לקואליציה, לממשלה חלופית. גונב לאוזניי מפי עיתונאים ששואלים אותי, אבל אני באמת לא שמעתי את הדבר הזה, ויתרה מזאת, תחושת הבטן שלי, שהפרשה הזאת תיכנס לאותה הרימה יחד עם הבדי, ביבי טורס ועוד כל מיני אלף, אלפיים. לא יודע, זו תחושת בטן שלי, אולי אני טועה. אבל מה זאת אומרת? בסופו של דבר היועץ המשפטי לממשלה צריך להגיש כתב אישום. הוא צריך להחליט, מה שהוא יחליט. אז הוא לא יגיש כתב אישום לדעתך? לא יודע. תחושת הבטן שלי שנתניהו הוא סך הכל אדם חכם. ודם, בעיניי, הוא גם אדם הגון. אז מה קרה לו בפרשה מצוין, הזאת? ואני מניח שהוא ימשיך להיות ראש הממשלה עוד תקופה. יהודה גליק, אז מה קרה לו בפרשה הזאת, ובפרשת המתנות ממילצ'ן עם השמפניה הוורודה והסיגרים? שוב, אני לא מכיר את הפרשיות, אבל אין לי ספק, גם... מכיר את הפרשיות, אתה קורא את עיתון הארץ, שם כתוב הרבה על הפרשיות. אם ישימו הקלטה פנימית אצל הרבה מאוד מאיתנו, אני משוכנע שיהיו שם דברים שאנחנו נהיה קצת נבוכים. אני לא בטוח שכשאנשים מדברים בשיחת טלפון פרטית, הם בדיוק שולטים תמיד בלשונם, ולכן אין לי מושג מה הולך בפרשיות האלה. אם אני טועה, יכול להיות, אף פעם לא. מה דעתך אבל על סגנון? לא, אין לי נבואה, ותחושת הבטן שלי. אבל סגנון החיים הזה של מתנות מאיש עשיר, שאולי גם מקבל תמורה, כי בכל זאת מדובר באדם שהיה, החזיק לפחות באחוזים מסוימים מערוצי 10, לפני שהגעתי לכנסת, אני הרווחתי משכורות של בערך רבע ממה שאני מרוויח פה, ואני אף פעם לא ביליתי בקוקטיילים עם סיגרים, אני לא, כל חיי לא ישנתי אפילו סיגריה אחת, אז אני לא יודע מה אנשים נהנים מזה. אני אפילו נאבק... אני שאלתי אותך מה אתה חושב על סגנון החיים הזה, לא אם אתה לא מתחבר, חלק ממנו. אני לא מתחבר לזה, זה לא הסגנון שלי, אבל שוב, אני לא, אין לי ביקורת על זה, שלא יישמע חלילה, אני לא חושב שאדם שחי בסגנון חיים יותר מפואר ממני, זה אומר שהוא... מושחת, חס ושלום, אני חושב שזו זכותו, נאיים, הוא הרוויח את כספו ביושב. הוא לא מרוויח, הוא מקבל מתנות. טוב. אני רוצה לחזור לעניין של התקשורת, שאמרת שפעם אחר פעם נתניהו מנצח, אבל הוא לא צריך איזה שהוא הסבר לציבור, עזוב את הרף הפלילי, לציבור ולליכודניקים, על זה שהוא שיסה במשך קמפיינים ארוכים בנוני מוזס, שמאל ידיעות אחרונות, ופתאום אנחנו שומעים שהם יושבים בחדר וסוגרים דילים, והכל זה איזושהי הצגה שאנחנו נמצאים בה. אני מזמין אותך למקום שנקרא כנסת ישראל. אתה תשמע, במליאה, תראה איך שכל מיני אורן חזנים ואילן גילאונים ותמר זנדברגים עם סמוטריצ'ים צורכים אחד על השני, וכשהם צורכים אחורה לפרסה, הם חברים הכי טובים. אתה משווה בין הקמפיינים, אל תהיו נונים, ונוני מוזס, והוא מה קרה, נוני אכל אותה, וכל הדברים האלה, אתה משווה את זה לוויכוחים בין חברי כנסת? לפני הבחירות, נתניהו מוצא את הנקודה שבו הוא חושב שהוא ירוויח קולות. והוא חושב שכשהוא יתקוף את התקשורת הזה, שהיא תוקפת אותו. המטרה מקדשת האמצעים במקרה לא, הזה? לא, שיש... מה, הידיעות האחרונות לא תוקפת את נתניהו? אני שואל אותך, אבל נתניהו כולל בנימין, שרה, יאיר, אבנר וקאיה. התקשורת כן תוקפת אותה. והוא מרשה לה... אז לא נבחר את ידיעות אחרונות לראשות הממשלה, אבל פה יש ראש ממשלה שמוביל ציבור שלם, שבוחר בו. אז הוא בוחר לשים את האצבע על משהו שהוא אמיתי,
שגם הביא לו קולות. אבל בסוף זה היה פייק, כי הוא נפגש איתו רק לפני אותם בחירות. אז מה יפה? זה לא נכון שעיתון ידיעות אחרונות קלה לו את הצורה. אתמול הוא אמר שיש איזה כתב שהוא נותן, שהוא 9 נגדו, והוא רוצה להוריד אותו 7 נגדו. כלומר, כולם הסכימו. וזה נוח לך הדיבורים האלה? זה נוח שעושים את הסחר בעיתונאים, ואת הסחר הזה שהם יושבים, והוא מבטיח לו את ראשות הממשלה לנצח. לא הייתי שם אף פעם, אל תדון אדם עד שתגיע למקומו, אבל נדמה לי שהדבר הכי נכון, שבאמת אנשים מנהלים שיחות, וגם כשהם מנהלים שיחות, הלשון היא חופשית. לשונו של אדם היא לפעמים אויבו, ולשמים היא כוחו. ובערבית היא נשמע יותר טוב, ליסן חסנק. הלשון הוא הכוח שלך, או לפעמים גם יכול להיות האויב שלך. כן, אבל, לא, אבל, לי... אבל אתה בטוח שבשאר הדברים ראש הממשלה מנהל את העניינים כמו שצריך, כי זה עושה רושם שזה מטריד אותו. אני בטוח שראש הממשלה הוא לא מלאך, ואפילו הוא עושה טעויות, אבל כשאני מסתכל אחורה, 10 שנים, האם התנהלה פה מדינת ישראל, התקדמה ברמות מדהימות, והיה לנו פה ראש ממשלה מצוין, ואני מאוד מאוד ישן טוב בלילה, אם הוא ימשיך להיות ראש הממשלה גם עוד הרבה שנים. טוב, אני רוצה לשאול אותך על ההשבעה של נשיא ארצות הברית, דונלד טראמפ, במה זכית? אז אני לא מתמודד לרשות ממשלת ישראל, אני גם לא מתמודד לנשיאות ארצות הברית, אני כבר לא יכול כי ויתרתי על האזרחות שלי, אבל הוזמנתי בהחלט להשתתף בהשבעה, בעזרת השם, ביום שישי הקרוב. אני מנהל הרבה מאוד שיח עם הרבה גורמים, כל מה שאני עוסק פה, בין השאר, גם לפני שהייתי בכנסת, אבל גם בתוך הכנסת, זה שיח, כמו שאני עוסק בשיח בין דתי עם מוסלמים, אני עוסק לא מעט בשיח בין דתי עם נוצרים. הנוצרים האוונגליסטים הם גם חברים מאוד נאמנים של מדינת ישראל, והם בעלי כוח וגם בעלי השפעה, וגם יש להם חלק לא קטן בניצחון של טראמפ השבוע, שאנחנו שיוכרז בעוד 4.5 ימים. אבל בתוקף מה הם מזמינים הם אותך להשבעה? הם הזמינו אותי, יש אירועים שסביב ההשבעה ולהשבעה, יהיו תפילה, אנחנו מתפללים שבעזרת השם, הנה, ויקום מלך חדש, הגענו לפרשה, ויקום מלך חדש על אמריקה, אנחנו רוצים להתפלל שהוא יהיה מלך טוב. אז יש שם כנסי תפילה. מלך שלא ידע את יוסף. אבל הבת שלו גידלה יהודי טוב שיצא לי, שהלך והציל את מדינת, את עם ישראל. אז תראי, הדבר הפשוט הוא, הם הזמינו אותי להופיע באירועים שסביב ההשבעה, שכוללים ערב תפילה, קוראים מפגשים עם גורמים יהודיים, כוללים מפגשים עם אנשי ממשל, לקראת כניסתו של טראמפ לתפקיד. אני טס ביום רביעי, חוזר ביום ראשון. תיפגש גם עם דונלד טראמפ עצמו? אני מניח שלא, אני מניח שאומנם אני הוזמנתי, אבל יש עוד איזה 2-3 שהוזמנו. רוב הסיכויים שלא תראו באמצע הטקס את טראמפ, קורא, יהודה, בוא שנייה, יש לי איזה סיכה. אני מניח שיש עוד כ-50. אבל שאתה, נדמה לי ששרן השכל גם לא סעת איתך, על חשבון האוונגליסטים, נכון? על חשבונם, כן, באישור ועדת האתיקה של הכנסת. וראשי מועצות מי יש, גם הם מוזמנים. מצוין. הם ברוך השם, הם בעלי תפקיד. גם הם מוזמנים על ידי האוונגליסטים? אין לי מושג על ידי מי הם מוזמנו. אני יודע ששרן השכל ואני הוזמנו על ידי גורמים אוונגליסטים, שהם ידידים נהדרים של ישראל, ובהחלט רוצים לשמור על קשר. היום הם יותר קרובים לחברי כנסת, בטח מאשר ראשי קהילות הרפורמיות והקונסרבטיביות. את יודעת יפה מאוד שגם באולפן הזה אני מחזק, כולל השבוע נפגשתי גם עם ראשי קהילות רפורמים וגם עם קונסרבטיבים פה בכנסת, ואני משתדל לשמור על קשר מתמיד, גם עם מעגל הקשר של העם היהודי, על גווניו, וגם בשיח הבין-דתי. חבר הכנסת יהודה גליק. וגם בשיח של החברה הישראלית עם פלסטינאים. אני משתדל תמיד לשמור על שיח תרבותי. תודה רבה. לך אני רוצה להודות, רצה לדבר משהו? כן, אני רק רוצה לדבר, אני חוזר לנושא שלנו לפני כן, כי דיברנו על הפן הפוליטי של מה קורה כרגע, ואיך זה משפיע על קרבת ראש הממשלה. אז בערוץ 10 פרסמו שראש הממשלה שוחח עם ראשי הקואליציה, עם ראשי סיעות הקואליציה, ושאל אותם, האם הייתה פנייה מתוך הליכוד, ככה על פי פרסום של ערוץ 10, האם הייתה פנייה מתוך הליכוד שדיברה איתם ושוחחה איתם בנושאים כאלה של מה יהיה ביום של אחרי? אז יכול להיות, ובאמת אם הפרסום הזה נכון, יכול להיות שבאמת הדברים האלה יותר מטרידים את ראש הממשלה ממה שמהאין כלום, כי אין כלום ולא יהיה כלום. יכול להיות שהדברים האלה באמת נמצאים שם. כרגע זה עדיין עוד מוקדם, ושוב פעם, בסופו של דבר, ההחלטה היא של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט. בכל מקרה, זאת תהיה החלטה קשה. אור, מילה אחרונה בהקשר הזה של ועידת פריז, נתניהו לא אמר על זה לא יהיה כלום כי אין כלום, אבל הוא אמר את זה במילים אחרות, סרק. שזה סרק, וזה פרפוריו האחרונים של העידן החדש. והמחר העידן, קרוב המחר מאוד. המחר קרוב מאוד. המחר יהיה מחר. כן, יהיה ביום שישי, אני מניח. כן, טוב. תודה רבה לשניכם. אנחנו עכשיו לעניין הזה, כפתיח לשיחה על מה שצפוי סביב ועידת פריז. אולי קטע מתוך הקמפיין שמעלים מפקדים בעבר, כשהם מעלים היום מודעות, גם בעיתונים, גם שלטי חוצות, והם בשפה הערבית אומרים,
עוד מעט נהיה פה הרוב, אנחנו הפלסטינים, אבל זה כמובן סוג של תמרור עזרה לחברה הישראלית. הריבן סנקון על אגלביה, בקרוב נהיה הרוב. מי שלא ייעלמו הם מיליוני הפלסטינאים שחיים ביהודה ושומרון. הם רוצים להיות רוב. אם לא ניפרד מהם, הם יהיו חלק ממדינת ישראל. כן, אנחנו עכשיו עם חברת הכנסת ענת ברקו מהליכוד, שלום לך. שלום. שלום גם ליאנה סורנה. שלום. צריך לומר שהקמפיין הזה עולה לא במקרה היום. זו הייתה כוונת המכוון, להעלות את זה ביום שבו נפתחת ועידת פריז, כשמצד אחד ראש הממשלה אומר שמדובר בוועידת סרק, וישראל לא שולחת נציגים מטעמה. צריך לומר גם שהפלסטינים לא שולחים, ומן העבר... מסיבות אחרות, כמובן, מן העבר האחר, אותם מפקדים, וגם קולות בתוך החברה הישראלית שאומרים צריך דווקא להיות שם, ולהפגין נוכחות ולא לאפשר שיח כשישראל מודרת ממנו מרצון. כן, זה גם מה שאומרים המפקדים שמתראיינים היום, שכן זה צריך להשתתף בוועידה, וגם אם אין לה שום פוטנציאל מעשי להשמיע את הדעה של ישראל, אם היא מנוגדת לדעה של היוזמה הזאת והסיכום שאליו אמורים להגיע היום. זה גם מה שאנחנו שומעים היום מהאופוזיציה בישראל, במיוחד בינתיים מיצחק בוז'י הרצוג, יושב ראש האופוזיציה, גם הוא אומר שלדעתו היה צריך להופיע בוועידה הזאת. בכל אופן, אם נתייחס לוועידה, היא נפתחה הבוקר, היא אמורה להסתיים בערב בהודעה שתנוסח במשותף בין כל הנציגים. מדובר בלמעלה מ-70 נציגים, גם ממדינות מערביות וערביות, וגם מכל מיני ארגונים אזרחיים, סביבות 40 שרי חוץ מהמדינות הרלוונטיות. מאוד מרשים. כן, זה בהחלט מרשים, ובגלל שזה קורה כמה ימים בלבד לפני כניסתו של טראמפ לתפקיד, אז מצד אחד יש כאלה שיגידו שזה לא רלוונטי ולא אקטואלי, ולמה לעשות בתזמון הזה. כן, בוודאי, יש את קרי שהגיע לוועידה, ובשעה הזאת ממש עוד כמה דקות הוא יתחיל לנאום בוועידה. צריך להגיד אבל מנגד שמבחינת יוזמי הוועידה, מבחינת שר החוץ הצרפתי, המסר הוא מסר לטראמפ דווקא, שהנה יש לנו פה יותר מ-70 נציגים, מ-70 מדינות, וזה המסר שזה הקונצנזוס בעולם, ותחשוב איך אתה תפעל בהקשר הזה, כי אנחנו גם ראינו כבר מסרים כאלה ואחרים. לפני שהקלה, שר החוץ הצרפתי רוי התראיין לפרנס 3 במסיבת עיתונאים, והתייחס לאותה הצעה להעביר את השגרירות לירושלים. הוא אמר שמדובר בפרובוקציה ומשהו שצריך לשקול היטב, כי יהיו לזה השלכות רציניות. אז אני חושבת שמבחינתם... הוא קנה את העמדה הפלסטינית. בהחלט, כן. כן, משקף לגמרי את העמדה של הפלסטינים, אז הם באמת לא צריכים להיות שם. חברת הכנסת ברקו, יכול להיות שזו טעות לא להשתתף בפורום כזה ולהשמיע את קולה של ישראל? זה כרוניקה של מוות ידוע מראש כל הוועידה הזאת. הם הודיעו מראש שאם אנחנו לא נקבל את העמדות שלהם, אז הם יכריזו על מדינה פלסטינית. אז למה צריך? על מה בעצם צריך להידיין שם? אם סוף המסע ומתן הוא מאוד מאוד ברור. זאת לא אמורה להיות הודעת הסיכום של הוועידה. הצרפתים הצהירו על זה עכשיו. זה ממשל שכבר באמת בימיו האחרונים, רולנד לא יישאר נשיא צרפת, הוא גם לא מתמודד. ואני חושבת שכל אלה שעוד דקה הופכים להיות לשעברים, נאחזים בקרנות המזבח ומנסים לעשות כאן דברים שהם לא הצליחו לעשות בכל תקופת כהונתם, או לייצג את הפלסטינים פתאום מולנו, אני חושבת שזה לא לגיטימי. הגישה הזאת מזכירה לי, את יודעת, את המשפט הישן מאוד, שיהודי מחכה שהכלב ימות או שהפריץ ימות, שמשהו יקרה קודם. כאילו הנושא הזה יתאדם מאליו, כאילו הבעיות ייפטרו. דווקא מי שמציג פה תמונת מראה למה מה שעלול להיות בעתיד, אלה אותם מפקדים לשעבר. אני מוכנה להתייחס לזה. ישראלים. אני מוכנה להתייחס לזה, אורי. לא אותם שרי חוץ שיש לי. אבל אנחנו לא צריכים את הצרפתים שיחליטו על העניין הזה. אותם מפקדים ישראלים. אבל לא צרפתים מחליטים. לא, אבל כל הוועידה הזאת שבאה לכפות עלינו פתרון, מבלי להתחשב בצורכי הביטחון של ישראל. אני באה מהכיוון של הימין הביטחוני, אני חושבת שצריך להיפרד מהפלסטינים. אבל צריך לעשות את זה באופן כזה. שתי מדינות לשני עמים? שתי מדינות לשני עמים, כשאחת מהן היא יהודית ודמוקרטית, מה שאף אחד מהם לא מוכן להגיד, כולל לא חברי הכנסת שיושבים כאן אצלך ברעיונות. הם לא מוכנים. הם לא מוכנים להגיד את זה. למה מתכוון? היה קנימות עם ג'ברין, חבר הכנסת ג'ברין, הם לא מוכנים להגיד יהודית. אני לפני מספר ימים התראיינתי מול אשרף אל-אג'רמי, השר לענייני אסירים, אז הוא אמר... לשעבר. לשעבר, נכון, לשעבר. והוא אמר, אף אחד בעולם לא מכיר בכם כמדינה יהודית.
זאת הייתה האמירה שלו. הוא עד לפני זמן לא רב היה שר ברשות הפלסטינית. זאת אומרת שמבחינתנו ההכרה היא לא בגלל שאנחנו זקוקים ללגיטימציה מעם שאך זה נולד, אלא כדי שבאמת אפשר יהיה להקים כאן ישות מדינית לצידנו, אבל לא במקומנו. זאת הכוונה. ובראייה שלי צריך לעשות את זה, ואני יודעת שראש הממשלה פועל בכיוון איך, הזה. באיזה דרך הוא פועל? בהרבה מאוד דברים. למשל? תראי, כל המצב האזורי הולך להשתנות. אני חושבת שברגע שייכנס הנשיא הנבחר טראמפ למשרדו, יחפשו פתרונות קצת יותר יצירתיים מאשר כל הזמן לדחוק את מדינת ישראל, להתאבל. אני, תראי, יאנה, את יודעת שדובר על מערב ירושלים. יש חילוקי דעות ביחס למערב ירושלים? שהיא בירת ישראל? לא, אבל זה... זה מעורר קצת משהו, תחושה לא נוחה. לא, אבל התחושה... כי כשאומרים ירושלים ומדברים על מערב ירושלים, האם מישהו מערער על כך שירושלים היא בירת ישראל? את חושבת שארצות הברית יכולה להיות מתווכת לגיטימית בין שני הצדדים, אם היא מעבירה את השגרירות שלה לירושלים, כששאר המדינות לא עושות את זה? יכול להיות שהיא תהיה הסנונית הראשונה שתעשה את זה, ובעקבותיה... והיא תהיה מתווכת לגיטימית, לדעתך. תשמעי, גם היום אני לא רואה את הצרפתים כמתווכים לגיטימיים, אני לא רואה הרבה מאוד אחרים כמתווכים לגיטימיים. אני חושבת שאין תחליף למסע ומתן ישיר. מי שיצטרך לשבת הוא ראש הממשלה נתניהו ואבו מאזן. אבו מאזן מסרב, כי הוא מחפש פתרון בינלאומי כפוי על מדינת ישראל. אולי הוא לא מאמין לראש הממשלה נתניהו. את מאמינה לאבו מאזן יותר מאשר לראש הממשלה שלך? אני לא יודעת אם אני מאמינה לו, אבל... לא יודעת, כי אני מאמינה לראש הממשלה שלי יותר מאשר לאבו מאזן. אבל אנחנו רואים, את אומרת שראש הממשלה פועל בכיוון של מימוש החזון שהוא הגדיר אותו באותו נאום בר אילן. ראש הממשלה רוצה כאן פתרון של שתי מדינות, נקודה. חד משמעית. היו לי שיחות איתו על העניין הזה. ראש הממשלה חותר לפתרון של שתי מדינות. אז הוא רוצה ולא יכול בגלל, לא, בגלל, אני... בגלל גורמים בתוך הליכוד ובתוך הקואליציה? בואי נגיד כך, הוא מדבר לא על שתי... לא כולם מדברים כמו חברת הכנסת ענת ברקו. הוא מדבר על שתי מדינות, אבל במגבלות. לא הכל פתוח, אנחנו לא רוצים את ציר פילדלפי בגבול שלנו עם ירדן. אז הוא מדבר על שליטה של הגבול על ידי צהל. הוא מדבר על מדינה מפורזת. הוא מדבר על... צבא שלא יהיה להם, שיהיה להם כאלה משטרה. חלק הוא מדבר על הדברים האלה. חלק מההגדרות האלה הם הגדרות שעלו גם בדברים שאמר ג'ון קרי ב... לא חלק, כל ההגדרות האלה, גם מדינה יהודית, גם מדינה מפורזת. והתגובות בישראל היו תגובות צוננות שלו לומר, תגובות שהם היו אפילו קצת... כי הוא דיבר על גבולות 67 נקודה. הוא לא אמר את זה ככה. הוא אפילו לא התייחס לזיקה שבין מדינת ישראל לירושלים. והנשיא אובמה, אני ראיתי אותו בראיון שהוא נתן לאילנה דיין, אז הוא אמר, כן, נכון, הכותל המערבי הוא... שייך לעם היהודי, אבל כמובן שהדבר הזה כלל וכלל הוא עלה. בכל אופן צריך להגיד שאומרים פה שבמסגרת הוועידה הזאת הם יכירו במדינה פלסטינית באופן חד צדדי או משהו כזה, זה לא מהות של הוועידה הזאת, וההודעה המסכמת שאמורה לצאת מהוועידה הזאת כן מדברת על כך שקודם כל הפתרון יושג רק בשיחות ישירות. הם לא... קובעים ולא מתווים שום סעיפים. איזה תנאי או איזה קריאה יש להם לפלסטינים? הרי ראש הממשלה נתניהו, וצודקת בעניין הזה חברת הכנסת ענת ברקו, אומר פעם אחר פעם מעל דוכן המליאה, בשיחות סגורות, בהופעות שלו, גם בכלי תקשורת, בשפה, אצל עיתונאים זרים, הוא אומר וחוזר ואומר, אנחנו בעד מסע ומתן ישיר, בלי תנאים מוקדמים, אני קורא לאבו מאזן, בוא עכשיו ונתחיל בשיחות האלה. אז אחרי שהוא אומר את כל הדברים האלה, עדיין הוא החשוד המיידי, ואבו מאזן נתפס כמי שהוא רוצה להגיע להסדר שלום, בעוד שהמצב הוא הרבה פעמים הפוך. תראי, בגלל זה, אגב, אבו מאזן לא הגיע לוועידה, הוא היה אמור להיפגש עם הולנד לפני הוועידה, זה נדחה בכמה שבועות כדי לא לראות, שלא ייראה שמזמינים פה צד אחד לעניין הזה. מעבר לזה, צריך להגיד שזה גם מה שקרי אמר, וזה גם מה שאומרים בוועידה הזאת, שיש קולות אחרים שנשמעים בממשלה הזאת, כמו גם ברשות הפלסטינית, והדרישה העיקרית שמנוסחת לפחות לפי סיכום ביניים, שנוסח לפני שבוע, שהיא קוראת לשני
הצדדים להתנער מאותם קולות שלא מאמינים בפתרון של שתי מדינות, ולהגיד שאנחנו כן מאמינים בפתרון שתי מדינות, זה אחד. ודבר שני, הוועידה בגדול עבדה במשך החודשים האחרונים על כל מיני סעיפים של תמריצים כלכליים ופיתוח של חברה אזרחית ופעילות אזרחית בכל הקשור לפתרון. אבל אם החתן והכלה לא באים למסיבה, איזה תוקף יש בכלל לוועידה הזאת? אין תוקף לוועידה הזאת, זה ברור. אין תוקף מעשי לוועידה הזאת. הוועידה הזאת זה הצהרת כוונות, בואי נגיד ככה. מעבר לכך, החשש פה הוא שמחר יש את הכינוס של מועצת שרי החוץ של האיחוד האירופי, ושם יכולים לאמץ את ההחלטה הזאת, ומחרותיים יש כינוס של מועצת הביטחון בהקשר של מזרח התיכון, ויכולים גם שם איכשהו לדון בעניין הזה ולהגיע לאיזו הצהרה נשיאותית בעניין הזה. אבל איך ראש הממשלה אמר, זה פרפורים של עולם האתמול, כן. ועולם המחר הוא לפנינו, והמחר מאוד קרוב. הרי ברגע שדונלד טראמפ ייכנס לבית הלבן, בסוף השבוע נפתח דף חדש. אגב, את יודעת מה כתוב בדף החדש הזה? לא. אני בפירוש לא, אבל לפי ההצעות ולפי האנשים שהוא מקיף את עצמו, היועצים שלו, אני חושבת שהגישה היא תהיה יותר מאוזנת כלפינו, במובן הזה של גם הבנה לצורכי הביטחון של מדינת ישראל. ואני רוצה לומר לך שלפני שבוע היה... איך אפשר להבין לצורכי הביטחון של מדינת ישראל יותר ממה שאובמה הבין? אורית, לפני שבוע היה כאן פיגוע... לפני שבוע היה כאן פיגוע שאבו מאזן מסרב לגנות. פיגוע דריסה בצוערים, אתם שמעתם איזשהו גינוי של אבו מאזן? מישהו מהרשות הפלסטינית? הם מסרבים לגנות. וסאיב עריקאת מאיים על הנשיא הנבחר טראמפ, שאם הוא יעביר את השגרירות, אז הם מין רמז כזה, מה יקרה לשגרירויות של ארצות הברית בעולם? זה, זאת אומרת, הם ממשיכים להיות טרוריסטים בגישה שלהם. אבל זה דיון שהוא דיון חשוב כשלעצמו. הדיון היותר חשוב... מה מדינת ישראל רוצה לעצמה? מה האינטרסים של מדינת ישראל? מה שראש הממשלה הצהיר, שהוא גם מקווה שממשל טראמפ יעזור לנו להגיע לפתרון של שתי מדינות. אבל אם היפרדות, כפי שאומרים אותם גנרלים, שאת מכירה אותם היטב, ואת גם מסכימה עם מה שהם אומרים, מאוד יכול להיות שלו לא היית חברת כנסת, היית מצטרפת לקמפיין שלהם. היית? לא, אני לא בן אדם של קמפיינים והפגנות וכל מיני דברים כאלה. אבל כותבת מאמרים או ספרים כדי להביע את דעתי, אבל לא כל כך מפגינה. מה שהם אומרים, ואת אומרת שאת מסכימה, זה שצריך להיפרד מהפלסטינים. נכון. בגלל האינטרס הישראלי, לא משום סיבה אחרת. ששני עמים יזכו לחיים בכבוד, כך אני מגדירה. אז איך חותרים להיפרדות הזאת? מהם הצעדים המעשיים לחתירה להיפרדות? אני חושבת שמרגע שטראמפ ייכנס לבית הלבן, אני מאמינה שתהיה פעילות לקראת זה שתהיה מפגש. יש תוכנית מגירה במשרד ראש הממשלה, חוץ מההקלטות של נוני וביבי וכל הדברים האלה. יש גם במגירה... אני יכולה גם להתייחס לזה? יש מגירה שבה יש תוכנית מדינית ליום שאחרי, עם האנשים של דונלד טראמפ, שיקדמו את מדינת ישראל ליעד שראש הממשלה חותר להגיע אליו? אני חושבת שיש לראש הממשלה גישה מאוד מגובשת מה צריך להיות הפתרון. ולהערכתי... קואליציה. בסדר, הסכמה עם השותפים הקואליציונים. אני חושבת שעכשיו, מרגע שטראמפ ייכנס עם הצוות החדש שלו, אני מניחה שיעבדו על הפתרונות הללו. לא הייתה עבודת הכנה מוקדמת? כשכבר ידעו שטראמפ הוא... יש כל הזמן, אני חושבת שיש כל הזמן מפגשים, אבל בסופו של דבר, את יודעת, בין נשיא נבחר לבין נשיא בפועל, יש איזשהו סוג של הבדל. גם הסטאף שלו. ובסופו של דבר, הם, אני מעריכה, יקדמו פתרון, כפי שראש הממשלה ביקש, שיסייעו לנו להגיע לפתרון של שתי מדינות. אני חושבת שאין מנוס מפתרון מהסוג הזה, עם עמידה על צורכי הביטחון של מדינת ישראל, כי אני לא סומכת. הרשות הפלסטינית, או כמובן החמאס, שתמיד יאתגר גם את הרשות הפלסטינית וינסה להשתלט על שטחי הרשות הפלסטינית, אני לא סומכת שהביטחון של ילדינו יהיה בידיהם. לא, זה ברור. אנחנו רוצים שצהל ידאג לצורכי הביטחון שלנו, וצריך להגיע לאיזשהו סוג של הסכם שיאפשר לשתי המדינות לחיות זו לצד זו, כשהמדינה הפלסטינית שבדרך לא תחתור להשמדה של מדינת ישראל. טוב, רצית להעיר משהו בעניינו של... כן, תשמעי, אני אומרת, לא מאתרגים ולא מקטרגים, אבל אני חושבת שהדוגמה של מוטי גילת, והאופן שהוא עזב את ידיעות אחרונות, עם הפיצויים, עם התביעות, על כך שלא אפשרו לו לעשות תחקירים, האופן הסיקור שלהם, אני חושבת שזה אומר הרבה מאוד דברים.
התחושה הזאת של עיתונאים והתחושה האומניפוטנטית שהם יכולים לנהל את הפוליטיקאים. אני יכולה להגיד לך שבשבוע הראשון שאני ישבתי בוועדת חוץ וביטחון, את חושבת שזה מה שעולה, זה מה שאת מבינה מהקלטות? לא, התחושה, אמירה, אתה תהיה ראש ממשלה, אנחנו נעזור לך ואנחנו נעשה את זה, זה כאילו יש איזושהי תחושה של אומניפוטנטיות ברמות מטורפות. אני יכולה להגיד לך, אורית, שבשבוע הראשון שאני ישבתי בחוץ וביטחון, והייתה סקירה של ראש אמן, וקיבלתי מספר טלפונים, אגב, אני כבר לא מקבלת אותם, ממספר עיתונאים, מה היה בסקירה? אמרתי, רגע, סליחה, אני לא באתי עם השלולית של הפוליטיקה לכנסת. כמובן שאני לא אחשוף מה היה בסקירה של ראש אמן, בוועדת חוץ וביטחון. אבל אחרי שעה, שעתיים, הדברים כבר היו בחוץ. כי היה מי שנתן את החומר הזה לאותם עיתונאים. אז היחסים האלה של תן וכך, הם יחסים שמתקיימים ורואים אותם לאורך כל הדרך. כן, מבחינתך גם השיחות שמתפרסמות, הן שיחות שהן לא מביכות ולא בעייתיות? אני חושבת שחוקרים את זה, ובואו נחכה ונראה מה יצא מזה. חברת הכנסת ענת ברקו, תודה רבה לך, יאנה סורד. תודה רבה. גם לך, בזה אנחנו חותמים את האולפן שלנו להיום. תודה לטל בוסידן על התרגום לשפת הסימנים. אנחנו נהיה כאן מחר, ב-2 כרגיל, להתראות.